עובר הפוכים, מלא פירסט. שני הקטעים האחרונים היו קטעים שיותר מוקלטו. יצאו באלבום הבא שלי שהולך להיות רק גיטרה, אצבעות ושירה. זה חלום שיש לי כבר הרבה זמן לעשות דבר כזה. עכשיו אני אגיד לכם קטעים קצת יותר ותיקים. כמובן שלא הבאתי, יש בו את התקליט של נועה. נכון, נועה, נשים פה אחד לידו. קוראים לו, Now You Found It.
Looking for